נפתור את בעיית הקיצון. יש פה שני גרפים. האחד קוראים לו y שווה ל-x בריבוע ועוד 6. השני קוראים לו y שווה ל-4 שורש x פחות, רק 4 שורש x. ו, יש שם ו. מעבירים פה קו שהוא קו אופקי. קו אנכי, סליחה, והוא חותך את הגרפים בנקודות B ו-A. רוצים להראות שאורך הקטע הזה AB הוא מינימלי כאשר משוואת הישר X שווה 1. אוקיי, צריך להוכיח את זה. זה ממש ממש תרגיל קלאסי, וכל הזמן בבעיות קיצון עם גרפים זה כמעט אותו דבר. אז אני אקרא לנקודה הזאת T פסיק t בריבוע ועוד 6, אני אקרא לנקודה הזאת t פסיק 4 שורש t, ואני ארכיב את פונקציית המטרה שנקראת ab. פונקציית המטרה תהיה t בריבוע ועוד 6, שזה ה-y העליון, פחות ה-y התחתון. זהו, נגזור. נגזרת היא 2t מינוס 4 כפול 1 חלקי פעמיים שורש t. נשווה ל-0. אפשר טיפה לצמצם, סך הכל נקבל 2t מינוס 2 חלקי שורש של t, נעביר אגפים, נקבל 2t שווה ל-2 חלקי שורש של t, נחלק ב-2, נקבל t שווה ל-1 חלקי שורש של t, נכפיל, נקבל t שורש t שווה ל-1, נעלה בריבוע, נקבל t בריבוע כפול t שווה ל-1, t בשלישית שווה ל-1, וזה ייגמר, מוציא שורש שלישי, t שווה 1. צריך להוכיח כמובן שהנקודה הזאת היא נקודת מינימום. אז נשים את הקו ונשים עליו 1, נבחר פה מספר 0.6 ופה 1.3, ונציב בנגזרת, הנה הנגזרת. בעזרת המחשבון נציב 2 כפול 0.6 פחות 2 חלקי השורש של 0.6 ויוצא מספר שלילי. ואז מספר חיובי ונקודת מינימום. זהו, אז הוכחנו בזה הרגע שה-t שלנו שווה ל-1. אם ה-t שלנו שווה ל-1, אז הנקודה הזאת תהיה לנו 1.7, הנקודה הזאת תהיה לנו 1.4, אבל זה לא כזה משנה, כי מה שבטוח שהישר הזה קוראים לו x שווה 1, וזה מה שביקשו שנוכיח, שהקו הישר שהמרחק הוא מינימלי הוא הקו הישר x שווה 1.